אז נושאים שלנו, עושה שיעור, אני גם מקליט את השיעור, זה ערך נוכחי וערך עתידי של סכום חד פעמי בריבית קבועה. וערך נוכחי וערך עתידי, סדרה של תקבולים בתחילת תקופה ובסוף תקופה. עכשיו יש לנו מה זה אומר? ברשותך היום 1,000 ש"ח, אותם אתה מפקיד ל5 שנים, בריבית שנתית של 10%. מהו הערך העתידי להצטבר לזכותך בעוד 5 שנים. אוקיי? אז מה שיש לי זה סכום חד פעמי שאני מפקיד אותו היום ל5 שנים, ואני רוצה לדעת מה הערך העתידי בעוד 5 שנים. אז אם אני מסתכל על ציר הזמן, יש לי 0, 5, והיום הערך הוא 1,000. הערך היום, איך נקרא הכסף היום? present value, הערך הנוכחי, אוקיי? נסמן אותו ב-PV, ואנחנו שואלים מה יהיה ה-future value, הערך העתידי בעוד 5 שנים. מה? לא? כי יש לך פה 5 שנים, אם זה היה שנה אחת זה היה 1,100. אתה עושה כל שנה 10%. כל שנה 10% בריבית דריבית. נכון, על מה שהיה לך זה מצטבר, הולך ומצטבר. אז יש לנו n שווה ל5, ריבית שווה 10%, אז מה הנוסחה של סכום חד פעמי? נכון, אז יש לנו ככה, future value, ועוד n תקופות שווה ל-present value, תקבול 1 פלוס r בחזקת n. זה הנוסחה של הקשר בין ערך נוכחי לערך עתידי בעוד n תקופות. תקופה יכול להיות שנה, יכול להיות חודש, יכול להיות כל פרק זמן. אז בדוגמה שלנו, future value בעוד 5 שנים שווה ל-1,000 כפול 1.1 בחזקת 5. כמה זה יוצא? אז זה יוצא 1.1 בחזקת 1,000, יוצא 1,600 ו10.51. אוקיי? אז כמה שווה 1,000 שקלים היום שאני מפקיד ל5 שנים? הוא שווה 1,610. מה ההנחה פה? שהריבית היא קבועה לכל שנה. בסדר? תזכרו תמיד הערך העתידי גבוה תמיד מהערך הנוכחי. למה? כי הוא צובר. מה הוא צובר? ריבית. אם אני מפרק את 1,610 ל-51 לשני סכומים, אני יכול לקבל את סכום הקרן ואת סכום הריבית. נכון? מה סכום הקרן? כמה הפקדתי? 1,000. אז מה זה ההפרש? זה הריבית. אוקיי? אז 610.51 זה למעשה סכומי הריבית שהצברתי במשך 5 שנים. יש? יפה. עכשיו, מה עוד צריך לשים לב? צריך לשים לב לתקופה ולריבית. אוקיי? למשל, הפקדת 5,000 ש"ח. ככה עובד הפיקדון? כן. הפקדת 5,000 ש"ח לתקופה של 10 שנים, בריבית רבעונית
של 1.5%. מהו הערך העתידי? עכשיו שימו לב, במה זה שונה השאלה הזו מהשאלה כאן, הראשונה, שזה רבעון, והתקופה היא בשנים. הריבית נתונה לי ריבית רבעונית, אז תמיד בדוגמה מהסוג הזה אני צריך להתאים את התקופה לריבית, לא את הריבית לתקופה. לא מכפילים את הריבית. לא, כי אז אני מקבל ערך לא נכון של הריבית, אבל מה כן? את התקופה אני צריך להביא להתאים את התקופה. למה? כי יש לי פה מחיר שהריבית משתנה לי מתקופה לתקופה. אז יש לי נכון, אז ה-n פה יהיה 40, n שווה ל-10 כפול 4 שווה 40, והריבית שלי, שימו לב, הופך את זה לשבר עשרוני 0.15, תמיד מחלקים אם זה אחוזים, רוצים להפוך לשבר עשרוני, מחלקים ב-100, ה-present value שלי הוא 5,000, ואני מחפש את ה-future value. אז future value שווה 5,000 כפול 1.015 בחזקת 40. 40 זה התקופות שלנו. אז זה יוצא 5,000 כפול 1.015 בחזקת 40 יוצא 9,070. 40 זה 40 רבעוני? כן, 40 רבעוני, בכל שנה יש לנו 4 רבעונים, אז בסך הכל יש לה 40 רבעונים. זה תרגיל שלא כתוב במה שהעלית. לא, סתם, אני עושה תרגילים. שוב, אמרתי, מה שאני עושה זה כזה דבר. יש חוברת תרגילים, אני מעלה פתרונות, העליתי כבר פתרונות של שאלות 1 ו-2. אתם פותרים את השאלות באופן עצמאי. אם יש שאלות על התרגילים עצמם אני פותר, אם לא אני עושה דוגמאות כמו שאני עושה עכשיו. בצורה הזו, אז אני מגדיל... סליחה? זה כאילו תרגילי בית לא? כן. אוקיי, זה כאילו הרעיון. אוקיי, אז הבנו מה זה. עכשיו, מה יכול להיות כשאני מחשב ערך עתידי, שהריבית משתנה משנה לשנה, ואז אני צריך לחשב את הערך העתידי כשריבית משתנה. אז בואו נראה מה קורה. ערך עתידי של סכום חד פעמי בריבית משתנה. הפקדת היום 500 ש"ח ל4 שנים. ריבית שנה 1 10%, שנה 2 5%, שנה 3 8%, שנה 4 0.5%. מהו הערך העתידי? צריך לעשות את זה לכל אחד ולסכום כאילו? נכון, מה אנחנו עושים פה כדי לקבל את הערך העתידי? אנחנו עושים כזה דבר. future value בעונן תקופות שווה. present value כפול 1 פלוס R1 כפול 1 פלוס R2 1 פלוס R. אוקיי? זאת אומרת אם הריבית הייתה זהה, מה היה קורה לי? אז היה 1 פלוס R בחזקת n, אבל בגלל שהריבית לא זהה, אז זה מכפלה של 1 פלוס R1 כפול 1 פלוס R2 וכך הלאה. אז זה יוצא ש-future value בעוד 4 תקופות שווה ל-500 כפול 1.1 כפול 1.05 כפול 1.08 כפול 1.005. שימו לב, 0.5% זה 0.05. אם אני סוכם את כל זה, 500 כפול 1.1 כפול 1.05 כפול 1.08 כפול 1.005, יוצא שהערך העתידי
ועוד 4 שווה 626.8. יש. אז זה היה ערך עתידי של סכום חד פעמי בריבית קבועה ובריבית משתנה. אז מה נעשה עכשיו? לפי הסדר, עכשיו אנחנו נעשה ערך עתידי. ערך עתידי של סכום, ערך נוכחי של סכום חד פעמי בריבית קבועה ובריבית. עכשיו מצאנו את הערך העתידי, עכשיו אני רוצה למצוא את הערך הנוכחי. מה זאת אומרת הערך הנוכחי? נניח שמציעים לי בעוד 5 שנים סכום מסוים, ואני רוצה לקבל את הכסף היום. מתי יכול להיות מצב כזה שמציעים לי כסף לעוד תקופה מסוימת? בהשקעה. כן. איזה דוגמה היא כזו של משהו עתידי שאני עושה היום? פנסיות. פנסיה. אני יכול, נגיד אני מגיע לגיל 60, ובגיל 67 יוצאים לפנסיה, ומה אני אומר? אני רוצה היום לקבל את הכסף. נכון? אז זה, היום, זה למעשה להוון את התקבול העתידי. אז אנחנו עושים כזה דבר. ערך נוכחי של סכום חד פעמי בריבית קבועה. אתה אמור לקבל בעוד 5 שנים סכום של 200,000 ש"ח. מוצע לך לקבל היום 122,000 ש"ח. הריבית השנתית היא 25%. האם ההצעה משתלם? מה עושים? אותו דבר רק מחלקים. יש לנו כך, על ציר הזמן 0.5, אני צריך לקבל פה 200,000 שקלים. ושואלים אותי, האם כדאי לקבל 122 היום? נכון? זה השאלה. זה present value, זה future value, נכון? זה אין. אז בואו ניקח את זה, נאבן אותו להיום, בריבית של 20 ונראה, האם זה גדול או קטן מ-122. אז אנחנו אומרים, present value שווה, ב-future value מחולק ב-1 פלוס R בחזקת n. זה למעשה הפיתוח של הנוסחה, future value שווה ל-present value כפול 1 פלוס R בחזקת n. אז אם אני רוצה לחלץ את ה-present value, אז מה שאנחנו אומרים ש-future value מחולק ב-1 פלוס R בחזקת n שווה ל-present value. אז הנה זה. אז עכשיו נציב את הנתונים, מה נקבל? כמה שווה ערך של 200,000 שקלים מחולק ב-1.25 בחזקת 5? כמה זה שווה היום? נחלק ל-1.25 בחזקת 5, שווה 65,536. ומציעים לי לקבל 122, האם הצעה טובה או לא טובה? טובה מאוד, אז זה הרעיון. אם מציעים לי יותר מאשר הערך הנוכחי, כדאי לי לקבל את ההצעה, אם לא, אני דוחה. מתי אני אדיש? אם נותנים לי 65,536.
האם ההצעה משתלמת? כן, בהחלט, ההצעה משתלמת. לקבל היום 122. למה? כי כמה שווה לי ה-200,000 שקל בעוד 5 שנים? הוא שווה היום רק 65, וכמה אני אקבל היום? כי אם אני לוקח 122 ואני שם את זה בבנק ב-25%, יהיה לי בעוד 5 שנים הרבה יותר מ-200,000. זה הרעיון. הבנו? אתה יכול שוב פעם לחזור על זה? כן. אם אני לוקח היום את ה-122 שמציעים לי, נכון? ואני מפקיד את זה בריבית של 25% ל5 שנים, אז מה יהיה לי בעוד 5 שנים? הרבה יותר מ-200,000. אז כדאי לי בטח לקחת את ההצעה הזו. אוקיי? כל סכום שהוא גדול מ-65,536, כדאי לי לקבל. אוקיי. אז זה היה ערך נוכחי של הפקדה חד פעמית בריבית קבועה. בואו נראה בריבית משתנה. ערך נוכחי, סכום חד פעמי, וריבית משתנה. בעוד 4 שנים אני אמור לקבל 120,000 ש"ח. הריבית בשנה 4, 12%, בשנה 3, 8, בשנה 2, 1, שנה 1, 9.5%. כמה שווה הסכום היום? אז זה כאילו ערך נוכחי שסכום חד פעמי בריבית משתנה כשאני מקבל את זה היום. אז פשוט לחלק בסכום. איך? תגידי לי מה עושים? 120,000. אוקיי. 1.12. כפול 1.08. כפול 1.01. כפול 1.09. מצוין. מצוין, זה שווה לערך היום. בסדר? מעולה. אז זה יוצא 120,000 לחלק ל-1.12 כפול 1.08 כפול 1.01 כפול 1.095, כל זה יוצא present value שווה 89,702. עכשיו נדבר על ערך עתידי של סדרה של הפקדות. ומה? סדרה של הפקדות. ערך עתידי סדרה של הפקדות בסוף כל תקופה בריבית קבועה. עכשיו זה היה... עד עכשיו זה היה חד פעמי, עכשיו אנחנו עוברים לסדרה של הפקדות. בסדר, אתם איתי? בסדר.
אז יש לנו ככה. בנק מציע את התוכנית הבאה. הפקד במשך 4 שנים, סכום של 400 ש"ח, בסוף כל שנה, ותקבל ריבית שנתית של 10% על כל סכומי ההפקדה. מהו הערך העתידי שהצטבר לזכותך בתום 4 שנים? 10% הופך להיות על כל מה שאני צוברת בקופה. כן, על כל הפקדה של הזה, נקבל כל שנה כזה. כל שנה. תכף אני אראה לכם איך זה נראה. זאת אומרת, זו סדרה של הפקדות עם ריבית קבועה, כשהריבית היא על כל הפקדה. בגלל כל הפקדה או ריבית פשוט סוף שנה יש לך את מה שיש לך כן, על זה? כן, כן. על מה שיש, זה החזר שלה. אבל כל שנה אתה מקבל. כן, נכון. 400 הפך להיות לך 440. נכון מאוד. בוא נראה איך זה נראה. נכון, בוא נראה איך זה נראה. אני אסרטט לכם פה את ה... אז יש לנו ככה. יש לנו 0, 1, 2, 3, 4. 0 מייצג עכשיו, היום, בסדר? 1 עוד תקופה, 2 עוד 2 תקופות וככה. אני מפקיד את הפקדה הראשונה לא היום, עוד שנה, אז זה יהיה פה, 400. אחר כך אני מפקיד עוד פעם, עוד 400, ובשנה רביעית עוד 400. עכשיו, מה קורה לכל סכום כזה? כל סכום כזה צובר ריבית, נכון? 400 הראשונים צובר ריבית של 10%, אז כמה הוא יהיה שווה בעוד שנה? 440. נכון. לאחר מכן זה צובר עוד ריבית, כמה זה יהיה שווה? 444. לא, 444. 484, וזה צובר עוד ריבית, 532. ולכל אחד מהם אתה מוסיף 400. עכשיו, זה היה ההפקדה הראשונה. מה קורה לה? היא שווה בסוף, בתום 4 שנים, היא שווה 532. ההפקדה השנייה, אני מבצע אותה בעוד שנתיים. אז היא תהיה שווה 440 בעוד שנה, שנה מההפקדה, ובשנה השנייה, שזה בתום 4, היא שווה 480. בהפקדה השלישית, 440, והרביעית אני לא מקבל עליה כלום, כי הפקדתי. עכשיו, אם אני מחבר את כל הסכומים האלה, זה סכום הערך העתידי שמצטבר לזכותי, 1856. הבנו מה עשיתי? אז זה למעשה... אתה כאילו יצאת ברווח של 450. נכון, כאילו כי את אומרת 4 כפול 4 זה 1600, ואני לא יודעת לחשב, כן, מה שיוצא. אז זה יוצא 1256. בסדר? אתה יכול לעבוד עם זה נוסחה כלשהי, או כאילו... כן, כן. עכשיו איך זה נראה? מה זה שווה? איך אני יכול להגיע לזה? זה למעשה הסכום של ערכים של סכומים חד פעמים, כשכל פעם ה-n משתנה, נכון? ה-n וה-p. אז יש לנו ככה, future value, end סוף תקופה, שווה. payment, אני נותן לכם את הנוסחה, לחלק ל-r, כפול, 1 פלוס r בחזקת n מינוס 1. זאת הנוסחה שמתאימה לערך עתידי של סדרה של הפקדות בסוף כל תקופה. הנה הסדרה. עכשיו, מה זה payment? payment זה הסכום הקבוע, כמה הוא? נכון, סכום קבוע. n זה מספר תקופות. r זה שער ריבית. n זה הפקדה בסוף כל תקופה. ומה אני מחפש?
הכל סך הכל. פיוטר. יפה מאוד. אז תשימו פה ותראו ש-future value שווה 400 מחולק ב-0.1 כפול 1.1 בחזקת 4 פחות 1 שווה 1856. עכשיו אתה תעשה כזה דבר כל חודש 400? מה? ואם יהיה לך דבר כזה אבל כל חודש יש לך 400 ולא... אז כל שנה? אז הריבית החודשית. תכף אני אתן לך דוגמה. עם שיחה? כן. אתה רוצה לספור את השנה הרביעית? דרך אגב, לא, זה הנוסחה. זה בגלל שאתה לא סופר את השנה הרביעית? לא, כי זה הנוסחה, כי זה קרן, פלוס הריבית, אחר כך אני מוריד את הקרן. זה האחד תמיד יהיה קבוע, זה לא משנה אם זה סוף או תחילת תקופה. מה רציתי לומר? שאני העליתי לכם דף נוסחאות גם לאתר, גם חוברת הרגילים, גם פתרונות, גם דף נוסחאות, ודף הנוסחאות הזה ישמש אתכם בפתרונות של כל השאלות והתרגילים. אתם יכולים להוסיף לו, לשנות אותו בקובץ וורד, אני כתבתי את עיקרי הנוסחאות לפי השימוש הכי אידיאלי שווה. במבחן אנחנו מביאים לעצמנו דף נוסחאות? אני לא יודע מה היא יחליט, אני צריך לדבר איתו לראות, שאלו אותו, אוקיי? כי הוא עושה את המבחן. אוקיי, אז זה היה הפקדה בסוף כל תקופה. אם הייתי מבצע את ההפקדה בתחילת כל תקופה, שימו לב, הפקד במשך סכום בסוף כל שנה. אם הייתי אומר בתחילת כל שנה, אז איך היה נראה? היה נראה בצורה הבאה. 0, 1, 2, 3, 4, זאת אומרת שהייתי מתחיל להפקיד היום 400, אחר כך פה 400, פה 400, ופה 400, 4 פעמים 400, אבל במה זה שונה? בסכום של התמונה. בעיתוי, שבמקום עוד שנה עכשיו, למעשה אין לי את זה, נכון, אין לי את זה, אבל יש לי פה אחד חדש. אז איך זה ייראה? זה ייראה ככה. 400 הזה צובר ריבית פעם אחת, זה 440, 484, 532, 584. השני, 440, 484, 532. זה 440, 484. שימו לב, זה צובר. עכשיו אני אחבר את כל זה. אוקיי? כל זה ביחד. אני מקבל כמה? כמה זה יוצא? 2000. כל זה מורכב, 2042. אז זאת אומרת שכשזה תחילת תקופה, זה לא עניין של משתלם, זה סכום יותר גדול. למה? זמן צובר. לא. למה? אתה מקבל גם... אתה פחות מנקה את הריבית. שימי לב, זה לא איך עתידי, זה איך נוכחי. אני פחות מוריד ריבית על הסכומים. זה הרעיון. למה? אתה מקבל גם על הראשונים. כן. לא, אתה לא מקבל על הראשון. למה? הראשון אתה לא מקבל עליו, אתה לא מנקה עליו את הריבית. או 400 שווה... סליחה, אנחנו בערך עתידי. כן, אתם צודקים, סליחה, אני... הבנת אותי לגמרי. אתם בערך עתידי, נכון. אני מקבל עוד תשלום אחד על כל אחד, נכון. אני מקבל עוד תשלום אחד על כל... עוד ריבית אחת על כל תשלום, זה הרעיון. על זה קיבלתי עוד ריבית, על זה קיבלתי עוד ריבית, על זה עוד קיבלתי ריבית ועל זה עוד קיבלתי לכן. שהקצב שוכב יותר. נכון, נכון מאוד, לגמרי נכון. אז איך אני מתקנן את הנוסחה של סוף תקופה לתחילת תקופה? יש לכם רעיון? איך אני אקח את זה? אין פלוס אחד? מה אתם אומרים? בלי המינוס אחד. מה? בלי המינוס אחד, לא? אין לא, פלוס אחד? מחלקים? לא? מחלקים בזה. מה? אין. שאף אחד לא אומר את התשובה. מחלקים... במה?
באחד באותה ריבית בחזקת n. לא. לא? מה שעושים, שימו לב, אז הנוסחה של future value בגין שווה payment מחולק ב-R כפול 1 פלוס R בחזקת n מינוס 1 תמיד, כל זה כפול 1 פלוס R. רואים? 1 פלוס R. למה? כי מה קרה לכל סכום? כל סכום הוספתי לו ריבית. אז זה כאילו אם לכל סכום אני מוסיף ריבית, כאילו לסכום הסופי אני מוסיף ריבית. זה אותו דבר. זה הנוסחה של מה שעשינו עכשיו. כן, של הביט. עכשיו זה אומר ככה. future value n, אם אני אכפיל אותו ב-1 פלוס R, מה אני אקבל? future value של בגין. הנה, בבקשה. אז זה הקשר בין שני המשתנים. מה? מה עכשיו עשית בשמונה? עשיתי, אם אתה לוקח את הנוסחה של n ואתה מכפיל אותה ב-1 פלוס R, אתה מקבל את הערך העתידי של הבגין. אז כאן יצא 1856 כפול 1.1 שווה ל-2000, כמה יצא? 40. עתידי. 42. נכון? תלוי, זה עיגול קצת, כי יש לך עיגולים של הראשון. משה הפקיד 10,000 שקלים, ובסוף כל חודש סכום נוסף של 500 ש"ח לתקופה של 25 שנים. אם הריבית החודשית היא 0.3%. מהו הערך העתידי? א', מהו הערך העתידי? ב', שהפקיד, משה הפקיד 10,000 שקלים, הפקדה חד פעמית, במשך 25 שנים, ובנוסף הוא הפקיד 500 שקלים לתקופה של 25 שנים בריבית חודשית של 0.3, כאשר ה-500 זה סדרה של הפקדות. מהו הערך העתידי? אז יש לנו פה למעשה, יש לנו שני הערכים עתידיים של סכום חד פעמי, present value של 10,000, שמופקד לתקופה של 25 שנים לפי ריבית חודשית, אוקיי? אז זה כפול 12 יוצא 300, 25 כפול 12, 250, 300 חודש, נכון? זה התקופה שלנו, כאשר הריבית החודשית היא 0.3, ואני מחשב את ה-future value 1. סליחה? נכון, 0.3, 0.03 בריבית, יפה, בשבר 20. אז זה ערך עתידי של סכום חד פעמי, אוקיי? זה 10,000. אז אנחנו יודעים לחשב אותו, אז זה יוצא future value של 1 שווה ל-present value כפול 1 פלוס R בחזקת n. אז זה יוצא 10,000 כפול 1.003 בחזקת 300. שימו לב, זה 0.03, אוקיי? כי זה 3 עשיריות. אז זה יוצא 10,000 כפול 1.003 בחזקת 300, מה שיוצא לזכותו 24,000
562, אוקיי? אז זה עושים הסכום. כאילו בנפרד את המתחילתי, ואז בנפרד את הכל חודש, ובסוף מחברים. נכון מאוד, כי אין לך דרך אחרת, זה שתי נוסחאות שונות, בסדר? אז זה 10,000, זה היה החלק הראשון. החלק השני זה סדרה של הפקדות, הפיימנט שלי יוצא 500, ה-N שלי 325 כפול 12, 300, הריבית שלי 0.003, ואני מדבר על סוף תקופה N, ואני מחפש את ה-future value 2. בסדר? אז זה כאילו הנוסחה של סדרה של הפקדות בסוף כל תקופה. אז יש לי future value שווה 300, 500, חלק לו ל-0.003, כפול 1.003 בחזקת 300, פחות 1. זה יוצא 300, ריבית של 2.3, present value. הפיימנט שלי 500, ואני מחשב את ה-future value, יוצא 242, 715.3. אז זה future value 2. אז מה שווה הערך העתידי? הערך העתידי זה future value 1, כמה זה יצא? ועוד future value 2 שווה ל-24,562 ועוד 242, 715.3. מאתיים שישים ושבע, 277.3, זה הערך העתידי של סכום של שני המספרים. אם הם אומרים לך שהריבית השנתית, בסופו של דבר פשוט היית מוריד את ה-12 בכפל של ה-N, בלי 12, נכון? לא, מה? למעלה? לא, אם זה ריבית שנתית, כן, אז רק 25 כפול, רק 25, נכון? בלי ה-12. אבל מדברים איתך על הפקדות בסוף כל חודש. אתה מבין? אז כאילו חודשי. לא, אתה מפקיד בסוף כל חודש, אבל בסוף אתה מקבל שנתי. סתם, אני אומר, אם זה אם היה שנתי, אז שנתי. אז בלי ה-12. לא, אם זה שנתי, הריבית היא שנתית. אם ההפקדות, תכף אני אעשה לך כזה דבר. אם לא יכול להיות לך הפקדות חודשיות בלי שאומרים לך מה הריבית החודשית. נכון. אבל יכולים לתת לך את הריבית השנתית ואתה יכול להפוך אותה לריבית חודשית. את זה נלמד לעשות מאחר וזה שיעור בפני עצמו של הפיכת ריביות מריבית אפקטיבית לריבית נומינלית וכך הלאה. יש לכם שהשיעור הבא הוא יהיה השיעור הזה. אז אני אלמד איך הופכים ריבית שנתית לריבית חודשית ואז אתה תוכל להשתמש. לא, אני לא רוצה לדעת. אני רוצה להגיד, אני כל חודש מפקיד 300 שקל, בסוף שנה ואני מקבל, התוכנית היא ריבית שנתית של 0.3. אז אתה הופך את השנתי, כיוון שההפקדה שלך היא חודשית, אז אתה חייב להתאים את הריבית לחודש. אז אתה מתאים. לא, כי זה מעוות, כי זה מעוות, כן, זה מעוות. צריך להתאים את הריבית לתקופה. טוב, זה היה ערך עתידי, התרגיל היה ברור? יפה, עכשיו, שמציק לי את המודגן, אבל בסדר, נתן לנו בדקות. אפשר לסגור. כי זה גם רעש. אתה גם מקפיד. כן, אז אני יכול לסגור. עכשיו, הנה, אני אוריד את המעלות שלי. כאילו, אני כמה שמתם? כמה זה? זה עכשיו 21. או, תשים לי 24. לא, אני שמתי. אבל אני לא מגלה.
טוב, שמתי 1,024. יופי, 24 סביר, זה 200. אז ככה. בסדר גמור. עכשיו כך. שימו לב, זה היה, אני עכשיו רוצה למצוא ערך נוכחי של סדרה של הפקדות. ערך, זה היה לפני זה ערך עתידי, עכשיו זה ערך נוכחי, סדרה של הפקדות. כן, אבל לא שימת סעיף ב', פשוט תעשי, קחי את הנתון שקיבלנו ותכפילי אותו ב1 בעוד הריבית, 1.03. אוקיי. פשוט אז מה שקיבלנו כבר אני מכפילה לא את הכל, רק את השתיים, נכון מאוד. רק את השתיים, כי רק שם יש את התוספת של הריבית. ערך נוכחי, סדרה של הפקדות בסוף כל תקופה. זה כאילו אתה בודק אם שווה לך, נכון, בוא נראה. למשל, אתה אמור לקבל 25,000 ש"ח בסוף כל שנה במשך 5 שנים. הריבית השנתית, גם לפני זה היה בסוף כל תקופה? כן, 12%. היה כתוב בשאלה עצמה שזה בסוף כל חודש. אתה אמור לקבל 25 שבסוף כל שנה במשך 5 שנים, הריבית השנתית 12%. מוצע לך, פנסיה? מוצע לך, יכול להיות פנסיה, לקבל היום 82,625 ש"ח. האם תקבל את ההצעה? אתה לחוץ למזומנים? לא, השאלה, לא אם אתה לחוץ אלא כלכלית, אוקיי? הכל שאלה של כלכלה. כדאיות כלכלית. אז מה שיש לנו זה כזה דבר, 0, 1, 2, 3, 4, 5. אני אמור לקבל פה 25,000, 25,000, בכל שנה 25,000, ואני שואל, כמה שווה הסכום? מה? זה בסוף כל תקופה, זה בתחילת... אם היה בתחילה הייתי עושה מ-0. לא, אבל למה אנחנו עושים עליו? זה עשינו ככה. כי רציתי להראות את ההצבר של הריבית. פה אני אראה לך איך אני מאבן את זה, בסדר? כאילו, רציתי להראות לך איך הסכומים גדלים. בגלל זה עשיתי ככה. ועכשיו הם קטנים בעצם. נכון, עכשיו הם קטנים, אני אראה לך, זה יותר פשוט להראות איך. אז תראי, הסכום הזה, אם אני מאבן אותו לפה, נכון? אז זו תקופה אחת, תסתכלי. אם זה אני מביא לפה, זו תקופה אחת. אז זה 25,000, לחלק למה? 1 בעוד הריבית בחזקת 1. 1.1, 1.12 בחזקת 1. זה הערך היום של הסכום הזה, נכון? מה יהיה ערכו של הסכום השני? מה שיצא לי? זה 25, במה אני צריך להבן אותו? ה-N גודל בעוד אחד? נכון, בחזקת 2, נכון? כי זה שתי תקופות. והשלישי, מה שאני עושה עכשיו זה נקרא פעולת עיבוד, אני מאבן כל הסכומים, אוקיי? לפי התקופה שלהם. אז מה יהיה הרביעי? בחזקת 4. ומה שאני מקבל כאן, אתה לא תקבל על האחרונה, נכון? גם אני מאבן, אתה מאבן, אבל אתה גם תקבל. 1.12 בחזקת 5. כן, יש לי 5, אני מקבל
25,000 בכל שנה במשך 5 שנים, תספור, יש לך 5 שנים, אוקיי? 5 פעמים. אז עכשיו, מה יש לנו פה? יש לנו סכום ראשון, מה ערכו היום? הסכום השני בעוד 2, מה ערכו היום? הסכום השלישי, מה ערכו היום? הרביעי, החמישי, אני מאבן כל סכום בנפרד להיום, לפי התקופה והריבית. אז אם אני אעשה חישוב של כל הסכומים האלה, אוקיי? אני אקבל את הערך היום. בואו נראה מה הוא יוצא. מה שעשיתי, לקחתי כל סכום בנפרד, אוקיי? וחישבתי את ערכו היום. נגיד, סכום שאת מקבלת בעוד 5 שנים, כמה הוא שווה היום? הוא שווה 25 לחלק ל-1.12 בחזקת 5. כמה שווה הסכום שאת מקבלת בעוד 4 שנים? בחזקת 4. אז כך הלאה, ככל שהתקופה מתקצרת, ה-n קטן למטה במעריך, אוקיי? רגע, אומרים לך שכל שנה אתה מקבל 25,000. אתה רוצה לדעת היום כמה זה שווה. היום כמה זה שווה. נכון. וזה יהיה שווה פחות מ-25. נכון, בדיוק. כי את מחלקת את זה במספר שהוא גדול מ-1. אז הערך היום הוא יותר קטן. אז זה יוצא, הבנתם מה עשיתי? חברים, ברור מה עשיתי? זה נקרא פעולת היוון. אז כאן זה למעשה סכימה של כל הסכומים החד פעמיים, נכון? אני לא עושה כל שנה. כל שנה יש לך, כל שנה את מקבלת בנפרד, זה לא סכום חד פעמי, אלא בכל שנה בנפרד. אז בואו נראה כמה זה שווה. אז יש לי 5 בריבית של 12%, ויש לי תקבול של 25,000, אוקיי? ואני רוצה לחשב כמה זה שווה היום. אז כל זה שווה היום 90,119, אוקיי? אז לא שווה. אז present value שווה 90,119. וכמה רוצים להציע לי היום? 82, 625, רוצים להציע לי פחות מהסכום הזה. אז מה כדאי? לא כדאי, כדאי להשאיר את זה, נכון. אוקיי? אבל זה לא תמיד יהיה ככה. מה? כי לא. בעצם... לא, אם היו מציעים לך היום 100, למה שמישהו יציע לי? כי זה עניין של תחתים, נגיד, את באה ואת אומרת כזה דבר, מי יציע לך את הסכום הגבוה היום? מישהו שחושב שהריבית תרד במשק, ואז כדאי לו להשאיר את זה בתוכנית כזה, למשל. אוקיי? רגע, כל אחד מהם זה כמה שצברתי לא בשנתיים, אלא בשנה השנייה. לא צברת, אלא את מקבלת. נגיד, את בפנסיה מקבלת, מובטח לך לקבל 25,000 שקל בסוף כל שנה. אבל את רוצה את הכסף היום. אוקיי, אז את מאבנת את הכול. אז בואו נסתכל. כמה זה שווה? הסכום הזה. עכשיו, זה שווה 90,119. עכשיו השאלה, אם היו מציעים לי את הסכום הזה בתחילת כל שנה, מה היה הערך היום? אוקיי, שימו לב, לא בסוף, אלא בתחילה. אז עוד יותר לא עוד שווה. יותר. נכון, עוד יותר, למה? אני חוסך לי מה? תקבל עוד פתרון שם. נכון מאוד, אני חוסך לי תשלום ריבית אחד. עכשיו, אם התקבולים היו אמורים להתקבל בתחילת כל שנה, מהו הערך הנוכחי היום? אז זאת אומרת שכשאני מסתכל על סדרת התקבולים הזו, אז אני אומר את זה אני מוריד, ומה אני מוסיף? מוסיף פה 25. זה כאילו הסדרה החדשה שלי, אוקיי? אז זה כאילו יורד. זה יהיה בחזקת 0 כאילו. ועוד 25,000, נכון. שזה K 1.12 בחזקת 0. נכון, שזה יוצא אחד, אוקיי? אז הנה, זה היוצא, כמה יוצא כל הדבר הזה? 1,930. בואו נבדוק אותך. אז present value שווה. זה נקרא בגין.
זה שווה. את זה בסדרה. בסדר גמור, אני אבדוק אותך. טוב? למה הורדת את האחרון אם גם בתחילת כל שנה אתה כן... 100,933. כן, מה אתה אומר? סליחה? למה הורדת את האחרון? כי קיבלת אותו עכשיו. יש לך רק 5 הפקדות. 1, 2, 3, 4, 5. אז קצת, וכשההפקדות מתחילות היום. אז זה שווה כל זה 100. אז מה זה אומר? ככל שאתה מקבל את זה מוקדם יותר, מה קורה לערך הנוכחי? הוא גדול יותר, נכון? ככל שהתקבולים הם מיידיים, הם בריבית. בהנחה שהריבית גבוהה. נכון. ואותו דבר, אם הריבית גבוהה, מה יקרה לערך הנוכחי? עם הריבית. אם הריבית עולה, מה קורה לערך הנוכחי? קטן. אוקיי? אז תשימו לב, כאילו אלה גורמים קבועים, כי זה מתמטיקה, מה שנמצא במכנה מוריד, ככל שהוא עולה הוא מוריד את הערך היום, וגם המעריך אין, ככל שהוא גדול זה מקטין יותר את הערך הנוכחי היום. אז יש לנו מה? יש לנו ערך נוכחי של הפקדה חד פעמית, יש לנו ערך עתידי של הפקדה חד פעמית, יש לנו סדרה של הפקדות, ערך עתידי של סדרה של הפקדות, וערך נוכחי סדרה של הפקדות, תחילת תקופה, סוף תקופה של כל אחד. זה למעשה יש לנו, אפשר לומר, 5 נוסחאות שאנחנו משתמשים בהן לכל העניין הזה. אז 5 הנוסחאות האלה מופיעות לכם בדף הנוסחאות. עכשיו, מה קורה? בואו נדבר רגע על סדרה אינסופית. דיברתם על סדרה אינסופית? איפה הגעתם בשיעור? רק על דולרים והמרות. לא הגעתם לזה בכלל? לא. אני לא זוכר. לא, בטח שהגענו לזה. הוא לא עושה תרגיל, אבל הוא דיבר איתנו על... דיבר איתנו. בסדר. כן, אז זה... לא, סדרה אינסופית אבל בגלל. לא, לא חשוב, זה נורא פשוט. בואו נראה מה זה סדרה. עכשיו ככה. אוקיי, בואו נעשה סדרה אינסופית. עכשיו ככה, תראו. בואו נעשה לכם הצעה, אוקיי? ניתן לכם את ההצעה הבאה. סדרה אינסופית. מוצע לך לקבל 1,000 ש"ח בסוף כל חודש במשך אינסוף שנים. הריבית השנתית במשק, הריבית החודשית, היא 2%. מהו הערך הנוכחי שמשתווה להצעה הזאת? אוקיי? אני עושה איתכם עכשיו דיל, בואו קבלו ממני 1,000 שקלים כל חודש לאין סוף שנים. כלומר, את הזכות הזאת תעבירו לילדים, לצאצאים וכך הלאה. כמה את מוכנה לשלם על ההצעה הזאת? מה שמך? מאי. כמה את מוכנה, כמה את חושבת שהסכום הזה מתכנס? למה הוא מתכנס? כמה? 1,000,000, 2, 5, כמה המון? 3,800,000. אתה מוכן לשים 3,800,000 ואני אתן לך 1,000 שקל כל חודש? כן. אני בא לקראתך, תוזיל את ההצעה. תוזיל. 1,3. 1,3? 1,7. מי רוצה 1,7? מסכימים לעשות את ההצעה? כמה פחות את רוצה? כמה פחות? 1,000,000 את רוצה? אני אעשה לך הנחה פחות. איך ככה אתה עושה לנו כאלה? יפה, נו בבקשה, תחשבו. אני עושה לך הנחה פחות, נו. נו אז יאללה, 500 קיבלתי. כמה? 500,000. הנחה אני עושה לך עוד. 300.
אתה לארג', אתם יודעים כמה זה שווה? 1,000 שקלים בריבית של 2% לאינסוף שנים, הערך המהוון. בואו תסתכלו מה הרעיון פה, משהו מדהים, כאילו כולם טועים בזה כי לא חושבים עד הסוף על העניין. תראו, 0, 1, 2, 100, 1,000, 100,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, תראו, ה-1,000 הזה כמה הוא שווה היום בריבית של 2%? 1, לחלק למה? 0.2 בחזקת 1, נכון? 892. השני, כמה שווה זה? נעשה בלי בחזקת. אותו דבר עם ה-n פלוס 1. נכון, 1,000 לחלק ל-1.02 בחזקת 2. זה כמה? דבר 3. זה תכנס ל-0? לא, זה 100. זה לא, דבר. זה יורד ל-0. נתכנס יפה. שימו לב, זה 1.02 בחזקת 100, זה מספר ענק. מספר ענק. אז 1,000 לחלק למספר ענק ייתן לנו 0 כמעט. אז מה קורה לכל המספרים פה? רק המשתן חלק. נכון, כמעט, רק ה-10-15 המספרים הראשונים חשובים. כל היתר מתכנסים ל-0. מה זה אומר אבל? מה זה אומר? שכשאתה מחבר את כל הסדרה, זו סדרה אינסופית, סדרה present value, שימו לב של סדרה אינסופית שווה, לפיימנט מחולק לשער ריבית, כלומר 1,000 לחלק ל-0.02 שווה 50,000, כלומר כמה שווה לך לשלם היום על 1,000 שקלים כל חודש? 50, בוא עכשיו נוכיח לך את זה אחרת, קח 50,000 שקל, שים בבנק בריבית של 2% כל חודש, כמה תקבל כל חודש? 1,000 שקלים. תקשיב, ואני אשמח שאני אראה את הדברים האלה. אז תשמע, אז אם יש, לא, אני לא הבנתי. תקשיב, בסדר, תקשיב עכשיו מה יפה פה. אם אתה לוקח 50,000 שקלים, מה שמך? ינון, אם אתה לוקח 50,000 שקלים ואתה שם בבנק בריבית של 2% לחודש, כמה אתה מקבל כל חודש ריבית? 2% על 50,000, זה 1,000. זה 1,000. אז הנה ה-1,000 קיבלת 1,000, אחרי חודש קיבלת עוד 1,000, אחרי עוד וכך אתה מקבל כל הזמן 1,000, 1,000, 1,000, לאינסוף שנים. לא, אבל אתה כל הסכום אתה מקבל. כן. זאת אומרת שזה יהיה 2% על 2,000. לא, אתה מקבל כי אתה מושך את זה החוצה, אתה לא מפקיד. אתה כאן אתה מקבל, תשים לב, אתה מקבל 1,000, אתה לא צובר את זה כל פעם. אתה רק על 1,000 כל פעם אתה מקבל 2%, 1,000 2%. אתה מקבל על הסכום המסוים, אתה מקבל 1,000, אתה מקבל 1,000 כל חודש קבוע לאינסוף שנים, בריבית במשק היא 2%. זהו. אז מה אתה אומר? מה יניב לך 1,000 שקלים כל חודש? איזה סכום כסף יניב לך 1,000 שקלים כל חודש אם אתה שם בבנק? 50,000 שקלים. אם אתה שם 50,000 שקלים לפי ריבית של 2%, אתה מקבל 1,000. אז מה הרעיון? אתה הולך, שם 50,000 שקל בבנק, הריבית היא 2%, אבל מה הבעיה עם 2% האלה? שזה לא קבוע, שהריבית משתנה. אם הריבית עולה, מה יקרה לסכומים, לערך הנוכחי? יראה, נכון, אתה צריך להגדיל יותר בשביל לקבל. בדיוק, אז זה הרעיון. אני מכפילה את זה בריבית. אתה מוריד את זה ככה, אז ככל שהריבית גבוהה יותר, אתה צריך להשקיע פחות בהתחלה, 1,000 לחלק ל-0.04 זה 25,000 שקל, אתה צריך פחות, שימי לב כי אתה מקבל יותר על הסכום. תחשבי שאת מפקידה 50. אז עכשיו, מה זה נקרא הדבר הזה? אתם חושבים שזה מציאותי או לא מציאותי? מה נראה לכם? איך מציאותי? לא מציאותי, אל תמיד. אז לא מציאותי, למה לא מציאותי? לא, הבנק לא ייתן לך... מה אתה אומר? אז בואו אני אספר לכם. אז בואו אני אספר לכם. זה חשבון משפחה או חשבון קיבוץ. לא. אז בואו אני אספר. אז אתם טועים, הנה, זה נקרא איגרת חוב מסוג קונסול. זה אג"ח שפעם ממשלת בריטניה הנפיקה לציבור. אמרה להם בואו תתנו לי 100 סטרלינג הלוואה, תקבלו כל הזמן ריבית, כל החיים. והיא נפלה, לא מה. אז עכשיו לא, אף פעם לא, אבל מה קרה? כשהריבית עולה,
אתה מהוון את הערך של הריביות שאתה מקבל, ואז כל פעם הקופונים משתנים. למה? כי אם הריבית עולה, הערך של האיגרת משתנה, ואתה יכול לסחור עם זה. אז זה נקרא אג"ח מסוג קונסול, ודרך אגב, יש היום חברות שמנפיקות ל-50 שנה, 100 שנים. למה? כי אחרי 20 שנה כבר אין ערך לתזרים. עכשיו, זה מביא אותי למה? כשעושים הערכת שווי לחברה, לא צריך לקחת אותה לאינסוף שנים. למה? אם אתה לוקח ריבית של 20% לשנה, מה קורה לערך של התקבולים עוד 5 שנים, אם הריבית היא 20%, זה 1.2 בחזקת 5, זה מספר גדול. אז כל מספר שאתה מחלק אותו במספר גדול, הופך להיות מספר קטן. אז אין משמעות לערכים שהם מתרחקים בתקופה מעבר ל10 שנים. אז זה לא מעניין. למה? כי הערכים כבר קטנים. מתי זה מעניין? בשנים הראשונות. למשל חברות הייטק. חברות הייטק הן מסוכנות. אז חברה מסוכנת, אתה מהוון אותה בשער ריבית מאוד גבוה. אז מה זה משנה מה יהיה עוד 5 שנים אם אני מהוון ב-40%? כי מספר לחלק ל-1.4 בחזקת 6, 7 זה מספר גדול. זה שנה צריך אז צריך ב3-4 שנים לעשות את התמחור שלהם. אבל אולי באמת הם יפרצו רק עוד 7 שנים. אז זה הלך על הכסף. זה הרעיון. ומה היתרון כאילו בבנקים בזמן הזה, נגיד שאני משקיעה את הכסף, הם משחקים את המסכים. כן, אז זה כאילו איפה הם עושים, מה הם עושים עם הכסף, למשל תראי, ככה, בגדול, איך מבטיחים את ההשקעה שהיא תהיה חסרת סיכון, שאומרים ריבית קבועה, שנותנים הלוואות לממשלה. הממשלה תמיד קיימת, כל עוד הממשלה קיימת כי היא גובה מיסים, היא תחזיר לך את ההלוואה. נכון? נגיד אני נותן הלוואה... נגיד יכול הפעם היה נגיד שלקחו הלוואות, ביקשו הלוואות מהציבור. כן, מי? הממשלה, שהממשלה לוקחת הלוואות מהציבור, זה האג"ח, היא תמיד מחזירה את הריבית. לא יכולה לדרוש את זה. לא, עכשיו, הריבית היום, אתם יודעים כמה היום הריבית שהממשלה נותנת על הלוואות שהיא 5%. אם יש לכם 100,000 שקלים, שימו אצל הממשלה 100,000 שקלים, תקבלו 5,000 שקלים כל שנה. זה טוב או לא טוב? ל10 שנים זה מצוין. לפני 2 זה היה 0.1. עכשיו, תחשבו, אנשים קונים דירות. יש לך 1,000,000 שקל, אתה נותן לממשלה, אתה מקבל 50,000 שקל. כמה זה בחודש? 4,000 שקל. למה צריך לקנות דירה? שמשלם את שכר דירה. נכון? זה כאילו יותר בטוח. וזה כסף שחוזר אליך. עכשיו הריבית של האג"ח זה 5. ל10 שנים. עכשיו, היום יהיה אינפלציה, היום יתפרסם מדד המחירים לצרכן. שימו לב, אני חושב שזה שיעור מאוד מעניין. הנושא של מימון הוא מעניין כי הוא שיעור לחיים. הוא שיעור לחיים. אז אנחנו גם עוד 2 שיעורים נדבר על אינפלציה. היום מתפרסם מדד המחירים לצרכן. מדד המחירים זה כמה מחירים עלו במשק. כשהמחירים עולים, אז גם הריביות משתנות. כשהריביות משתנות, אז יש נפתחות הזדמנויות שונות להשקעה, ואז צריך לעשות את התמחור של הכדאיות הזאת. אז זה נקרא ריבית ריאלית, ריבית נומינלית. אז זאת אומרת, אלה דברים שהם חשובים להבנה ולהגדרה. סליחה? יפה. מה ההבדל בין ריבית ריאלית לריבית נומינלית? שריבית ריאלית מוסיפים לה את האינפלציה. אז אם נגיד קיבלתי הלוואה 5%, ואם אני מוסיף אינפלציה, והאינפלציה עלתה ל-20%. כמה אני אחזיר ריבית? 25. מה קורה לי? אני יכול לפשוט את הרגל. אם הייתי בארגנטינה, והאינפלציה עלתה 100%, כמה ריבית אני אחזיר? 105. זה הרבה או לא? אז מה כדאי? ריבית נומינלית או ריבית ריאלית? נומינלית זה היא לא צמודה למדד, היא קבועה. אבל יש אנשים שבכלל עושים את זה? יפה, יש אז קודם כל שימי לב שלא כולם יודעים את ההגדרה. לא, אבל יכול להיות שגם יקרה להפך, ואז תרוויח. נכון, אבל מה יותר סיכוי? שיהיה אינפלציה. אבל רגע, אז תשקיע חלק מהכסף. אז אין ריביות, כאילו הרוב לא עושים ריביות קבועות, נכון? אם אין כזה דבר, ריבית קבועה היא פעם קשה. אבל כן היה. כן, פעם, תראי, אם תקני איגרת חוב היום, בואי תשמעי, שימי לב, אם תקני איגרת חוב של המדינה, של ישראל, ל-20 שנה תקבלי ריבית קבועה. כלומר, מובטח לך נגיד 4.5% כל שנה ל-20 שנה. טוב או לא טוב? כן. ואם הריבית תעלה ל-8%? אז בסדר, נכון, למה? כי היה השקעה. ואם היא תרד ל2%,
מעולה. נכון יפה. אבל תכלס... אז מה יש פה? דילמה. סיכוי. אבל בתכלס, כאילו עכשיו בימינו, כן עדיף לעשות משהו ברור. למה? אם הריבית תעלה, אם תהיה מלחמה, מה, הריבית על... אם תהיה מלחמה עם איראן והמחירים יעלו, תשמעי, זה מסובך, זה לא כזה פשוט, זה לא כזה פשוט ולהגיד, לא, הריבית נעשה, עלתה לנו מזמן, לא היה... נכון, אז למה היא עלתה? היא עלתה בגלל המלחמה. לא, לא. היא עלתה כי המחירים עלו כי האינפלציה עלתה. כשהאינפלציה עולה מעלים את הריבית כדי להוריד את המחירים. בקיצור, יש לנו הרבה מה מאוד מסובך.